חדשות ספורט, יום שבת 14 במרץ, כל הליגות בישראל מושבתות בכדורגל, כולל הליגת העל, הליגה הלאומית וליגת הנוער, הליגה הגרמנית בכדורגל מושבתת, הליגה הצרפתית בכדורגל מושבתת, הליגה הספרדית מושבתת, הליגה האיטלקית מושבתת, הליגה האנגלית מושבתת, ליגת האלופות בכדורגל מושבתת, הליגה האירופית מושבתת, כל הליגות בכדורסל בישראל מושבתות, כולל ליגת העל, הליגה הלאומית, ליגת הנוער, היורוליג מושבת, ליגת האלופות של פיבה מושבתת. הנה כמה תוצאות מהליגה האירופית ביום חמישי. פרנקפורט הפסידה 0-3 לבאזל. בשקשיר ניצחה 1-0 את קופנהגן. לינץ הפסידה 0-5 למנצ'סטר יונייטד. אולימפיאקוס ולופס נפרדו בשוויון 1-1. גלזגו רנג'רס הפסידה 1-3 ללברקוזן. וולסבורג הפסידה 1-2 לדוניצק. עד כאן חדשות ספורט, שבוע טוב, המשך יום נעים לכולם. בשורות טובות ולהתראות.